שלום לכולכם, תודה דוד. אפשר להפעיל את הסרט נדר? אני אדבר והסרט ירוץ במקביל לדברים שלי. אני רוצה להתחיל דווקא אולי מהסוף. רק ווליום יותר נמוך אם אפשר. עיצוב קרמי וזכוכית היא אולי אחד המחמנים, האוצרות, הנסתרים שבצלאל מציע לאומנים ומעצבים צעירים שחושבים מה הם רוצים ללמוד ובאיזה תחום הם רוצים להתמחות. העשייה במחלקה שלנו היא באמת מאוד ייחודית וחד פעמית, בטח בארץ. למעשה אנחנו המחלקה היחידה בישראל שעוסקת בפיתוח של ביטוי אומנותי או של מהלך עיצובי שנובע מתוך חומריות ולא רק מתוך דיסציפלינה. מתוך המקום הזה בעצם מתפתחת מתודולוגיה של עבודה ושל עשייה שהיא שונה לחלוטין ממה שלומדים במחלקות אחרות, והאופי של המחלקה לכן נבנה בצורה אחרת, מאוד ייחודית ויוצאת דופן. ואני רוצה להסביר בדקות האלו שיש לרשותי באיזה אופנים הדבר הזה בא לידי ביטוי. אז אני אתחיל קודם כל בזה, אולי בהגדרה למי אנחנו קונים. אתם היום ככה כל הזמן מדברים איתכם על העולם הדיגיטלי, על פיתוח של טכנולוגיות חדשות. אין ספק שהתחומים האלו הם תחומים פורצי דרך, אבל אנחנו צריכים לזכור שהתחומים האלו הם לא מסתכמים או לא מצטמצמים רק למימד האינטלקטואלי השכלתני, ודווקא התחומים הדיגיטליים, הפיתוח של מתודולוגיות חדשות, של דרכי עבודה חדשות, של טכניקות חדשות, שואב הרבה מאוד אינפורמציה מהמימדים הגופניים, מהתבונה שיש לפחות לחלק מאיתנו בקצות האצבעות. אנחנו מחפשים את האנשים האלה, אנחנו מחפשים את האנשים שאוהבים לגעת בדברים, שאוהבים ליצור את הדברים בעבודת יד, בעשייה ידנית, ויחד עם זה מעוניינים לאתגר את עצמם ואת העשייה שלהם בחיבור למדיומים ולתחומים נוספים. לכן מצד אחד המחלקה שלנו מעניקה דרך תוכנית הלימודים שלנו ידע מקצועי בהיקף וברמה שהם חסרי תקדים. זאת אומרת, הבוגרים של המחלקה יוצאים כמייסטרים, בעלי מומחיות מאוד מאוד גבוהה בטכניקות עבודה של המחלקה. הם יודעים לעשות את כל תהליך הייצוג, בין אם הם הולכים להיות אחרי זה לעבוד כמעצבים תעשייתיים מול חברות קרמיקה, או בין אם הם הולכים להיות אומנים או מייקרים פרטיים. הם יודעים לבצע את כל התהליך ואת כל המעטפת שמקיפה אותו. הם לא רק מעצבים במחשב ושולחים לייצוג, אלא הם שולטים בעצם על כל שלב ושלב בתוך העשייה עצמה. זה אחד היתרונות המאוד ייחודיים של המחלקה שלנו, והוא בא לידי ביטוי גם כן באופן שבו אנחנו מלמדים. אני חושב שהמחלקה שלנו היא אולי המחלקה עם המגוון מתודולוגיות למידה הכי גדול גם בבצלאל ואולי בארץ בכלל, מבחינת הפורמטים השונים שדרכם אנחנו לומדים. אני אתן כמה דוגמאות. למשל בשנה א', בסמסטר א', הסטודנטים שלנו לומדים בשיטה שהיא מאוד ייחודית. אנחנו לומדים בסדנאות מרוכזות, כשכל פעם אנחנו בעצם מטפלים בתחום אחד. למשל 5 שבועות של התעסקות רק בחומר, בעשייה חומרית, 3 שבועות של התעסקות רק בזכוכית, 1 חודש של התעסקות רק ברישום. ודרך המקום הזה, דרך היכולת להתכנס לתוך פרויקטים ולתוך הבנה מעמיקה, התוצרים וההישגים של הסטודנטים בתחומים שאנחנו מתעסקים בהם הם מאוד גבוהים. אנחנו משלבים בתוך הלימודים במחלקה סטאז'ים מקצועיים. הסטודנטים שלנו יוצאים בעצם לעבוד בסטודיואים של אומנים, מעצבים, ארכיטקטים, עובדים עם עוצרים, עובדים עם תיאורטיקנים, עובדים יחד עם רשות העתיקות מצד אחד, או עם החוג לכימיה ומדעי המחשב מהצד השני, בפיתוח של שיטות עבודה חדשות.
וכל זה נעשה תוך כדי הלימודים שלהם. עוד דבר ייחודי מאוד למחלקה שלנו במבנה שלה זה הקשרים הבינלאומיים שלנו. אנחנו מחלקה עם המון קשרים בינלאומיים. אני אתן רק כמה דוגמאות. בסמסטר הקרוב מגיעים אלינו, כבר הגיעו 4, אבל מגיעים אלינו 15 מרצים מחול רק בסמסטר אחד שבאים להרצות במחלקה. יש לנו תוכנית רזידנסי, אני לא יודע אם לכולכם המושג הזה מוכר, אבל תוכנית רזידנסי זאת תוכנית שבה בעצם אומנים ומעצבים מהעולם מגיעים אלינו אל המחלקה לתקופה של חודש ומלמדים, יוצרים פרויקט בזמן השהות שלהם פה בארץ, ותוך כדי זה גם כן עובדים עם הסטודנטים שלנו. דרך המקום הזה אנחנו בעצם מאפשרים גם לסטודנטים שלא רוצים לנסוע לחילופים לפגוש את מיטב המרצים והאומנים מכל העולם שמגיעים אלינו למחלקה לתקופות מאוד ארוכות. במקביל לזה אנחנו מעבר לתוכנית החילופים של בצלאל, אנחנו שולחים את הסטודנטים שלנו להמון השתלמויות בחול. יש לנו הסכמים של שיתופי פעולה עם מרכזי קראפט הכי חשובים בארצות הברית. הסטודנטים שלנו נוסעים גם ללמוד במקומות האלו וגם ללמד כעוזרי הוראה. ובנוסף לכל המהלכים האלו אנחנו הקמנו בעצם בשנה שעברה קרן שמאפשרת לסבסד את הנסיעות של הסטודנטים שלנו לחו"ל להשתלמות וללימודים במקומות הכי חשובים והכי יוקרתיים. חוץ מזה המחלקה שלנו היא רוויה בשיתופי פעולה. שיתופי הפעולה האלו מתפרסים על אין ספור כיוונים, החל משיתופי פעולה שמתעסקים בפיתוח חומרים, שאנחנו עושים את זה עם החוג לכימיה באוניברסיטה העברית, המכון לסיליקטים בטכניון בחיפה, עם מכון ויצמן, ועם כמובן מרכזים אקדמיים בחו"ל. אנחנו מקיימים במחלקה שלנו בעצם פלטפורמת מחקר שהיא ייחודית, אני חושב בכלל בארץ בתארים הראשונים, שמאפשרת לבוגרים שלנו להישאר לעוד שנה או שנתיים ולפעמים אפילו שלוש במחלקה כעוזרי מחקר. והמחלקה מקיימת רשת מאוד מאוד עשירה של מרחקים של מחקרים שנעים על תחומים רבים, חומריים, עיצוביים, אומנותיים. במקביל לכל הדברים האלו יש לנו למשל גם כן קורסים משותפים שמתקיימים גם עם מחלקות אחרות בבצלאל אבל גם עם מחלקות אחרות בעולם. למשל מחר מגיעה לפה מרצה מגאנט בבלגיה, אנחנו הולכים לפתח קורס משותף בסמסטר הקרוב שמתעסק בחיבור בין ירושלים לגאנט, שזה למשל שיתוף פעולה אחד. שיתוף פעולה נוסף, כל המחלקה לזכוכית מהאקדמיה ריטפלד באמסטרדם מגיעה אלינו אל המחלקה ואנחנו מארחים אותם בסמסטר הבא לתקופה של 10 ימים לסדנה משותפת של הסטודנטים שלנו ושל הסטודנטים מאמסטרדם. יש לנו היום שיתוף פעולה מרתק עם אוגנדה. בעצם המחלקה שלנו פיתחה הסכם חילופים עם אוגנדה, זאת היא האוניברסיטה היחידה באפריקה שאליה אפשר להוציא סטודנטים מבצלאל. גם אלינו מגיעים סטודנטים מאוגנדה, גם עוזרי הוראה שבאים ללמד במחלקה, והמרצים של המחלקה מאוגנדה שבאים ללמד ולעבוד פה עם הסטודנטים שלנו. אני יודע שאחת השאלות שמטרידות אתכם היא שאלה של פרנסה. כל מי שרוצה לפעול מתוך הלב, שעובד מתוך תשוקה, אני מאמין שבסופו של דבר גם כן יהיה המקצוען הכי טוב והכי חזק בתחום שלו. ואם אתם רוצים לשמוע אינפורמציה יותר מדוקדקת לכיוונים שלהם אפשר להתפתח, אני מזמין את כולכם לבוא, לרדת אל המחלקה, גם לראות את הסדנאות שקיימות רק כאן בבצלאל בכל הארץ, וגם לשמוע ולהתייעץ, לדבר איתי לגבי האפשרויות של הלימודים ושל הקריירה המקצועית לאחר מכן. תודה רבה לכם.